גייז, מה קורה? תודה שבאתם לעוד סרטון בערוץ שלי. כמה זמן לא הייתי פה עם סרטון קניות? אם אתם עוקבים אחריי באינסטגרם, אתם בטח יודעים שאני ועידן היינו בניו יורק לחמישה ימים, פחות או יותר, כאילו ארבעה ימים, זה היה נורא קצר. לפני שנסעתי לניו יורק, אני אומרת לכם את האמת, אני כבר הייתי בשלבים של חשבתי שאני צריכה להפסיק לעלות סרטונים ליוטיוב. משהו עם הנסיעה לחול פשוט גרם לי להתפוצץ עוד פעם על אהבה שלי לאיפור. אנחנו נעשה סרטון אחר, אולי אם תרצו שאני אשתף יותר על הדבר הזה, אבל בגדול מצאתי את עצמי כמו ילדה בחנות ממתקים, קונה איפור באותה התרגשות שהייתי קונה איפור לפני עשור, וזה גרם לי להבין שאסור לי להפסיק לעשות את מה שאני עושה. אני כל כך אוהבת איפור, אני כל כך אוהבת לדבר על איפור, לקנות איפור, לסקר איפור, לבקר איפור, לייצר איפור, אני כל כך אוהבת את זה. היום אני הולכת לצלם עבורכם כמה סרטונים אחרי הנסיעה שלי מניו יורק. קניתי לא מעט, אמרתי שאני אחלק את הסרטונים, כאילו אני אחלק את זה לכמה סרטונים בשביל שהם לא יהיו ארוכים מדי. אז אני כבר מאופרת, כי הרגע צילמתי לכם סרטון של רושם ראשוני על המותג איפור של זרה, זרה ביוטי, שהם השיקו ממש לפני חודש. זה מגיע בערוץ, אני מבטיחה, זה מגיע. אבל עכשיו יש לי גם גרירות מספורה ומ-CVS, זאת אומרת מהפארם. אז יש לי גם וגם, אני הולכת לחלק את זה. אז הסרטון הזה הולך להיות ספורה! כשנכנסתי לספורה, הלכתי לספורה הגדולה בשדרה החמישית בפינה של 47, אם אני לא טועה, ואיך שנכנסתי לחנות, היה כזה עמדה של סקינקר, הסקינקר של היירם, בטח אתם מכירים אותו, קוראים לזה Selfless by Hiram. היירם הוא יוטיובר שמדבר, הערוץ שלו עוסק בעיקר, נראה לי רק בטיפוח, ואני ידעתי שהוציא ליין משלו, אבל לא ידעתי שזה בעצם שיתוף פעולה עם The Inky List, אז אני רואה שלמעלה כתוב The Inky List על הכל. בכל מקרה, כשנכנסתי לחנות וראיתי את זה וראיתי את התמונה שלו, אני כזה, יא, איזה מגניב, זה פה, אוקיי, אני אקנה, אני אנסה, והמוכר בחנות אמר לי, Oh my god, you just missed him, he was here 10 minutes ago, ואני כזה, מה? יא, and I'm like, did he have a meetup? No, he just came. I was like, אוקיי, חבל, פספסתי אותו. בכל מקרה, קניתי את כל הליין שלו, חוץ ממוצר אחד, יש חמישה מוצרים בליין. אחד הרגשתי שאין לי אישית כבר צורך בו, זה החומצה הסליצילית שלו, זה בעצם מוצר שמיועד לאור עם פיצונים. פשוט אני כבר לא בשלב הזה בחיים שלי והרגשתי שאני לא צריכה, אז גם ככה הוצאתי יותר מדי כסף על איפור. מה שקניתי זה הקנדלה, סנטלה and green tea daily gel cleanser. הסתכלתי מאחורה כבר על כל הרכיבים של כל הליין שלו, ואני לגמרי יכולה להגיד לכם שאין פה שום דבר שיעשה לכם לא טוב לאור. אני לגמרי עומדת מאחורי כל המוצרים האלה עוד מלפני שניסיתי אותם. יכול להיות שיהיו כאלה שאני אוהב יותר או אוהב פחות, אבל מבחינת רכיבים אני באמת אוהבת את כולם. זה לא מפתיע אותי, כי אחרי שאני ראיתי מספר סרטונים שלו, אני מודה, אני לא עוקבת גדולה שלו, אבל כן יצא לי לראות לא מעט סרטונים שלו, ואני בדרך כלל מסכימה עם כל מה שהוא אומר. אז לא מפתיע אותי שאני גם אוהבת את המוצרים שהוא הוציא. קניתי גם את הקרם לחוט, שזה עם ניאסינמייד ומרקוג'ה, ויש לו בליין שלושה סרומים. אז אחד זה עם חומצה סליצילית, מה שאמרתי לכם לא קניתי, אבל השניים האחרים כן מתאימים לי, והאור שלי מאוד אוהב את הרכיבים האלו. אחד זה הרטינול וריימבו אלג'י, שניהם מיועדים ללילה כי שניהם עושים פילינג והתחדשות לאור, כמובן רטינול גם מאוד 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 להיזהר ולשים מקדם הגנה או להשתמש בזה בחורף. זה הרטינול, אני בגלל שעכשיו קיץ ושמש וזה, אני אתחיל עם הסרום הזה דווקא, עם המנדליק אסיד אנד רייס ברן, זה בעצם חומצה מנדלית ו... רייס ברן, מה שהיה ממש מגניב בספורה הפעם לעומת פעמים, כאילו וואו, לא יצא לי להיות בספורה בארצות הברית לפחות שלוש שנים אני חושבת, ומה שהרגשתי היה ממש שונה הפעם, זה שבערך שליש מהמותגים בכניסה לחנות הם מותגים של משפיענים, יוטיוברים נקרא לזה, מאפרים וזמרים. כאילו היה שם ג'יילו וסלינה גומז ופנטי כמובן ופטריק סטאר ומייקאפ ביי מריו והודה ביוטי והיירם ווואו, את מי אני מפספסת? בטוח אני מפספסת עוד, אבל כאילו ממש שליש מהמותגים הם של
סלבריטאים סלש משפיענים, אז זה היה נורא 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 מגניב לראות את זה. וכמובן את המותגים הקלאסיים, Urban Decay, Too Faced, Gucci, Marc Jacobs, Kat Von D, כל אלה, ומאחורה, ממש מאחורה, כאילו בא להגיד, היי, אתם כבר לא רלוונטיים? כאילו המותגים הבאמת קלאסיים של Estee Lauder וקליניק וכאלה. אוקיי, מפנטי קניתי שני מוצרים, הראשון זה הבודי סוס. שמעתי כל כך הרבה דברים על הבודי גלו, השימר לגוף הזה של ריאנה שהייתי חייבת לנסות. נקחתי את הגוון הכי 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 בעיר, ולדעתי הוא עדיין יהיה לי טיפונת כאה. רק שתדעו, אני צריכה לנסות את זה עוד, אבל רק מקרות בחנות זה נראה ככה. טוב, הם דחפו לי כמו שתמיד דוחפים לי בספורה מלא, סמפלים של פסמים, זה לא מעניין אתכם. מפנטי לקחתי גם את הגלוס בום היט, אז יש את הגלוס בום האלה של ריאנה, כולם מדברים עליהם. היא בדיוק השיקה פשוט גוון חדש, hot cherry 01, אז בדיוק כשהייתי שם אמרתי יאללה ננסה, אני אף פעם לא ניסיתי, it's so pretty. מה עוד, מה עוד, מה עוד? איך קוראים לה? Rare Beauty, סלינה גומז. לקחתי שני מוצרים, אני חייבת להגיד לכם שהתיידדתי שם עם מאפר ומאפרת שעובדים שם, החנות הייתה די ריקה. וסיפרתי להם שאני יוטיוברית מהארץ ושאני מאפרת, והם פשוט הלכו איתי סבב בתוך החנות, וכאילו אמרתי להם, תראו לי מה חדש, והם כזה, זה את חייבת לנסות, זה פחות טוב, זה את חייבת לנסות, והם ממש אמרו לי את האמת. ואני חייבת להגיד לכם שכשהגענו לעמדה של Rare Beauty, אני כזה, אומייגאד, לא ניסיתי שום דבר, אני רוצה לנסות, הם שניהם עשו לי כזה, את יכולה לוותר. כאילו, הם לא ממש עפים על הליין הזה עכשיו, לא יודעת, בכל זאת רציתי לנסות, כי כאילו, אני חייבת לנסות. אז אמרתי להם, אבל אם בכל זאת הייתם ממליצים לי לנסות על משהו, אז הם אמרו, אוקיי, אז על המאט ליקוויד בלאש, שזה הם אמרו לי ממש ממש יפים, אני לקחתי בגוון בליס. רגע, אני אראה לכם את זה. איזה כיף זה לפתוח את כל האיפור הזה מספורה. ככה זה נראה, נראה ממש כמו גלוס. אני הייתי בטוחה שזה ליקוויד ליפסטיק, אבל זה לא, זה סומק. כן, אנחנו ננסה את זה מתישהו. ונגיד לכם מה דעתנו. יכול להיות שמה שאני אעשה, אחרי שאני אצלם את הסרטון הזה, אולי אני כאילו בשבועות הקרובים אני אשתמש בכל המוצרים, ואז אני אעשה סרטון סקירה ומה את חשבתי על כל המוצרים האלה. אולי נעשה כזה דבר. תגידו לי מה דעתכם, כאילו, תגידו לי אם היוטיוברים שאתם אוהבים בחול, איך אתם אוהבים שהם עושים follow-up אחרי haul? You know what I mean? כאילו צריך את ה-follow-up. אי אפשר פשוט, הנה זה מה שקניתי, ביי. אתם רוצים לדעת אם זה טוב או לא, לא? Makeup by Mario, לקחתי שלושה מוצרים. הם אמרו לי שאני קודם כל חייבת לנסות את זה, את האייליינר הנוזלי. הם גם אמרו לי על העיפרון השחור שלו, אבל יש לי מספיק עפרונות שחורים. הרגע קניתי גם את של שרלוט טלברי והוא מעולה. אז לקחתי את ה liquid eyeliner של לא. Here it is. Ooh, that's not what I was expecting it to look like. אני לא חשבתי שזה יהיה לבן. זה הליינר, זה נראה די כמו של Kat Von D שאני מאוד אוהבת. יש לי הרגשה שאני אוהב את זה, made in Germany. יש בגדול שני מפעלים בעולם שמייצרים דברים כאלה, שהם או בגרמניה או בצ'ך. בגדול. כאילו הסומק היה נראה לי חמוד. גם הם כאילו, הם ממש המליצו לי על הפלטה צלליות. אבל אמרתי, אוקיי, אני לא צריכה עוד פלטה צלליות. לקחתי את הסומק, אני לא יודעת מה אני חושבת על זה שזה לבן. אני, למה הכל עכשיו לבן לאחרונה? אני לא מתה על אריזות באיפור בלבן. אבל זה הסומק. Oh my god, it's so cute. בא לי לשים קצת מעל, כי כאילו, אתם תראו אחרי זה שתראו את הסרטון עם הזרה, אני ממש רציתי לשים סומק אחר. בואו נשים קצת מזה. Oh my god, I love it. That is pigmented. Oh, that is... גם ככה יש לי יותר מדי סומק עליכם. אבל נוסיף עוד קצת. Yeah. אתם יודעים מה בא לי לעשות עכשיו, שלקחתי קצת מזה? אתם מכירים אותי. קצת סומק נשים פה. Oh, yeah. I like that. קיצור, סומק פיגמנטי. Poppy Pink, Makeup by Mario. הדבר האחרון שלקחתי ממקאפ by Mario זה הסקולפטינג. שוב, לא יודעת מה דעתי על האריזה הזו. I don't know. סקולפטינג, קונטור. לא לקחתי את הגוון הכי בהיר, אני זוכרת, כי הגוון הכי בהיר היה קטמטם. זה השתיים נראה לי, או לייט מדיום, פשוט היה לי יותר יפה מבחינת קונטור. הסיבה שלקחתי את זה, זה בגלל שאתם יודעים שאני מתה על ה
contour wand של שרלוט טילברי, וכשנכנסתי אמרתי להם יש לכם משהו דומה לשל שרלוט שהייתם ממליצים, ואז הם חשבו ואז הם אמרו לי וואו אנחנו לא יכולים לחשוב על שום דבר דומה שהוא כאילו ממש נוזלי ודק, אבל כן יש לנו את הקרים קונטורס שכאילו מייקאפ בי מריו, אז אמרתי יאללה ננסה את של מייקאפ בי מריו. והדבר האחרון שקניתי בספורה, לא קניתי, חשבתי שקניתי את זה אבל לא, זה היה בסקית ושכחתי, הם נתנו לי את המתנה של הביוטי אינסיידר כי היה לי יום הולדת ופספסתי כי היה קוביד ולא הייתי, אז הם נתנו לי וזה נורא חמוד מבחינתם, מוצרים של מרוקן אויל שאני מאוד אוהבת, אז איזה כיף לקבל מיניאטורים. Why do I feel like I have a booger in my nose? Ooh, hello. Oh, no, wait. שכחתי, יש עוד מוצר מ-Rare Beauty שלא הראיתי לכם. לקחתי גם את ה-Positive Light Illuminating Liquid בגוון Enchant, שזה, יש את זה במלא מלא מלא צבעים. מלא, נגיד 5. לקחתי את הגוון הברדרד הזה, זה גם מגיע עם אפליקטור כזה כמו של גלוס. בואו נראה אם אני אוסיף טיפונת כזה מעל. איך זה יעבוד, בוא נראה. How's that looking? קצת ורדרדות מעל כל הברונז הזה. Oh, it's pretty! ולחשוב שכמעט סיימתי את הסרטון הזה. פשוט בושה וחרפה. Oh my god. אוקיי, אולי קצת יותר מדי, רגע. Seriously! אולי קצת פה. I put on too much. Oh, geez, Louise. Too much glow. That's cute, but like this? What's going on here? That's outer space. Okay, אז ככה זה צריך להיות, וככה זה שאת נסחפת. יאללה, ביי!